אני איזה מתכוון לכל הגוף שלי, כאילו, מה שאנחנו מכירים. זה לא הגוף. אמרת הגוף שלי, שלי, של מי הוא הגוף? שלך, ואתה מי אתה? בסדר, אז הבנתי את זה, אבל כאילו... אתך דיברתי על זה פעם, לא? כן, איתי דיברתי על זה, אבל הקטע הוא פה שכל אחד דואג, נגיד סתם דוגמה, דואג לעצמי, אני רוצה אישה של עצמי, אני רוצה להביא ילדים, אני רוצה לבנות בית, אני רוצה כל הדברים האלה בשביל עצמי. כשאני מת, הרי אני נעלם, אני נכחד. אתה הצורה הזאת. הצורה הזאת היא נכחדת, אני יודע כל מה יכול להיות אחר כך, אני לא יודע. גם הצורה שלך שהיית בגיל 5, גם היא נכחדה. נכון. וגם הצורה שלך עכשיו, מחר היא תיכחד. ברור, כן. ברור, עוד שנייה היא תיכחד. אבל החוויה, אני מרגיש את הכאב, אני מרגיש את הסבל, אני מרגיש את כל... זה אני שלי, כאילו. זה מה ש... אבל לא, אתה לא מרגיש את זה. רגע, רגע. איפה יש את התינוק עד עכשיו? אני לא יודע איך להגדיר את זה. את האין, את ההרגשה, לא יודע, אולי את העצמי. כאילו, שלא תלוי בכלום, שהוא לא חושב. יש איזה משהו... שהוא איתך תמיד, זה לא משנה מאיזה גיל תהיה, מה תעבור, מה יהיה לך. תסתכלו, לפני שאנחנו עוברים נושא, אני רוצה עוד פעם לגבי השאלה הספציפית שלו. אם הבן אדם מזדהה, שהוא אומר אני, אם הוא מתכוון רק לזה, וגם אם הוא קצת יותר רוחני, שכשהוא אומר אני הוא מתכוון לזה ולא לזה, נגיד שהוא אומר אני הוא מתכוון לנשמה, לא מתכוון לגוף. עדיין הוא מזדהה עם צמצום, עם צמצום. אני הרבה פעמים חשבתי לעצמי, תכלס אני מתמת, אף אחד לא יודע אם אתה עומד. יכול להיות תאונת דרכים, בגלל זה אני מסתדר כאילו לחיות את היום, אני לא עובד... טוב, זה עכשיו סיפור, לא, לא, תן לי, אני אמשיך רק את צבא לסיפור. מה זה לחיות את היום? זה חלום. לא, הוא מתכוון על בית, אז מה אתה שואלים את החיי אלף שנה או את החיי שנייה? כן, אין קשר, אתה גם אם אתה חיי אלף שנה, אתה יכול לחיות. מה שאתה אומר, חלום זה כמו סרט, לימוד בסרט. לא, לא כמו בסרט. אני רוצה להגיד, להסביר את מה שהוא אמר, להסביר למה זה לא בדיוק. מה הוא אמר? הוא אמר, מה, אני כמו בסרט? לא, אתה לא כמו בסרט. למה זה לא, למה אתה לא כמו בסרט? כי אם אומרים למישהו, אתה כמו בסרט, בעצם מתכוונים להגיד לו, אתה בסרט, נגיד דמות מצוירת. אבל זה לא נכון, כי אתה גם הבימאי. נכון, אתה יש לך אחרת. זה לא שאתה בסרט, זה לא אתה רק תום, או רק ג'רי. אתה גם הבימאי של תום וג'רי. גם הבימאי, גם הסריטאי, גם הסרט עצמו, גם הרקע של הסרט, גם הבתים של הסרט. איך אני הבימאי? איך אני הבימאי? איך אני הבימאי? זה לא מסתדר. הבימאי הוא זה שתמיד קיים. קיים. זה לא מסתדר שאני הבימאי. זה כמו שתגיד איך אנחנו איך מחליפים מציאות. יש מציאות קיימת. אתה תחליף אותה. זה כמו שאתה אומר. וגם אם תחליף, רגע, רגע, ואם תחליף את המציאות, מה יהיה? יהיה מציאות אחרת. אבל עדיין יש מציאות. אתה יכול להחליף רק את הצורה של המציאות, אתה לא יכול להחליף את המציאות. איך אני אבימאי כשאני לא יודע לצפות את התגובות, אני לא יודע למישהו, לא יודע מה הוא יגיד לי, הוא יכול להגיד לי, אל תדבר איתי יותר. הוא שואל אם הוא אבימאי, אז איך זה שהוא לא יודע מה היא תעשה בעוד רגע? לא קיים, לא משפיע התגובות של אנשים. לא רק שהוא לא יודע מה היא תעשה, הוא גם לא זוכר שהוא אמר לה מה לעשות. אתה הסברת את זה, אחי. אני הסברתי את זה אלף פעם. כן, הסברת את זה, לא רק להגיד את זה, אבל הסברת את זה. אני מה שמצליח להבין, כי בכל המענחה שאני אומר, שאני כאילו עם צומצם, נכון? והקפיצה הבאה שלי זה, זה שאני הכל. זאת אומרת, הכל הוא הכל ביחד, והוא לא יכול לראות את הצמצומים. הוא יכול, אבל הכל בו זמנים. הכל בסוף אתה לא רואה, מה זה משנה? אנחנו כאילו עושים מכבסה של מנים. בסוף יש דבר, אתה קופץ או מפה, או ממה שאתה, הצמצום שלך, או לכל. לא, או שזה בעוצמות, לא שאתה יודע משהו אחד, או שאתה יודע... כי אתה לדוגמה, תראה, אתה לא משפיע על מה שהיא עושה, אבל אתה משפיע על מה שהיא עושה בצורה חלקית. נכון. אתה לא יודע מה היא תעשה, אבל אתה יודע מה היא תעשה בצורה חלקית. אני רק פה משפיע עליה, והיא פה משפיעה עליי. תראה. אם נרצה ואם לא נרצה. תסתכל, יש לדעת את הכל, ויש לא לדעת שום דבר. לדעת את הכל בבת אחת, שווה לא לדעת שום דבר. נכון. אם אתה חושב על כל הדברים האפשריים בפת אחת, אתה לא חושב על שום דבר. עכשיו, באמצע, איפה אתה נמצא? באמצע. יש דברים שאתה יודע, ויש דברים שאתה לא יודע. איך לדעת את הכל זה כמו... אם את חושבת על הכל בבת אחת, על מה את חושבת? אם את בבת אחת תחשבי כיסא, פיל, טלפון, בבת אחת על הכל, מה חשב? על כלום. אז על מה חשב? על כלום. אם עכשיו את תראי את כל הסרטים בבת אחת, מה, איזה חווה נשארה לך בסוף? כלום, נכון? תכף, אם תרצי לדון בזה. אם תרצי, בסדר, אתה אל תדאג. רגע, זו תשובה, אז מה התשובה? אז התשובה היא כזאת, יש פה, תראו, יש פה, אני רוצה להסביר משהו, גם אם הוא היה יודע מה היא תעשה בעוד רגע, זה גם כן לא חבל של אלוהים. למה אם הוא היה יודע מה היא תעשה בעוד רגע, וגם אם הוא היה נותן לה פקודה, קרומי כמה, הוא לא אלוהים. למה הוא לא אלוהים? כי יש דברים שהוא לא יכול. כי אלוהים הוא יודע. לא. כי אלוהים לא יודע, לדוגמה, למה אלוהים לא יודע? למה? לא יודע. אם אתה כאלוהים אומר, היא, תזוז, אז אתה לא אלוהים, כי יש עוד מישהו חוץ ממך.
יש עוד מישהו חופים? כן, השאלה שלי... רגע, רגע, רגע. זה לא יודע, זה בגלל שזה לא הכל. לא, זה כאילו נקודה חשובה, מה שבו אני עכשיו מדבר עליה. בסדר, בסדר, אל תדאגי, הם שמרו אותי פעם, אל תדאגי. תביא לה קצת גב. טוב, עכשיו רגע, שנייה, אני אומר משהו, אלוהים לא יכול לדעת מה יהיה בעוד רגע. מהיבט מסוים, למה הוא לא יכול לדעת מה הוא לא יכול להכיר את עצמו, כי הוא מכיר את עצמו, זה כבר שתיים, זה כבר סימצא. נכון, כי אם הוא אומר, אני יודע שבעוד רגע העלה ייפול מהעץ, אז מה, גם אתה וגם העלה קיימים, אז אתה לא אינסופים, אתה לא אינסופי, אתה לא אלוהים. זאת אומרת, שמה זה אלוהים? תכף נסביר את זה בנפרד. נסביר את זה בנפרד. זאת אומרת, שמה זה, זאת אומרת שאלוהים, מה זה אלוהים? אלוהים הכוונה הראשון שקיים, נכון? אבל כשאלוהים קיים, ואין לו מלבדו, כי הוא אינסופי, נכון? אלוהים הוא אינסופי. אז אם הוא בגודל אינסופי, אז לא קיים שום דבר חוץ ממנו. לפני בריאת העולם היה קיים עץ? לא. אלוהים יכל להגיד מחר העץ ייפול? לא, עד אין עץ. נכון? אז אם הוא לא... זאת אומרת שאלוהים, זאת אומרת שמהצד של הידיעה של אלוהים, של הראשון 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 בשרשרת, אין אפילו אלוהים ומשהו אחר. דיינו, אלוהים לא יודע מה יהיה, הוא גם לא יודע. אתה לא יכול להגיד שהוא יודע, אתה גם לא יכול להגיד שהוא לא יודע. הוא לא יודע מה היא תעשה, והוא גם לא יודע מה היא תעשה. לא, הוא גם לא מתכנן מה היא תעשה. הוא בכלל המרחב שבו קורה הכל. אני פה כל יכול. הוא לא המרחב, הוא לפני המרחב. בסדר, אני אין לי חלקים. אני פה כל יכול. אדם הוא לא יודע. אני אסביר לך. אלוהים, רגע, אני אסביר לך. אלוהים הוא כל יכול. בוא נדבר על זה אחר כך בנפרד, בסדר? טוב, נדבר על זה בנפרד. אם אני יודעת מה אני אעשה. אוקיי. אני אסביר לך משהו, תקשיבי, שאומרים... לא, אני אסביר לך, כשאומרים, אני אסביר לך, תקשיבי, כשאומרים על אלוהים שהוא כל יכול, זה בדימוי שלנו, אנחנו רואים שהוא כל יכול. אבל מצד האמת, הוא לא כל יכול. מה זאת אומרת הוא לא כל יכול? זה לא שהוא לא יכול, אבל הוא לא כל יכול. למה? כי בפרספקטיבה של אלוהים רק הוא קיים. עכשיו, כשרק הוא קיים, מה זה אלוהים? מה זה אלוהים? מי הייתה שאתה תגיד מה הפרספקטיבה? אז תעני לי, אז הנה, אני חזרתי בי. שאלתי מה את חושבת? מה את חושבת? מה זה אלוהים? הפרספקטיבה של אלוהים, הוא הבורא. אז למה רק הוא קיים? אם הוא ברא אותנו, אז למה הפרספקטיבה שלו? הוא הבורא. רק הוא קיים. תראה, אחר כך ניכנס לזה בנפרד, אבל אני אגיד לך בקצרה. הוא הבורא, מהצד שלך את חושבת שהוא הבורא. מהצד שלו אין שינוי בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה, זה נכון? מכירה את הרעיון הזה? מהצד שלך הוא ברא אותי, אני צריכה להתקרב אליו כל הסיפור. כן. מהצד שלו, את לא רחוקה ממנו, את לא נפרדת ממנו, אין אצלו שינוי, אין לו זמן, אין לו מקום, נכון? מי הבעיה? אם אין לו זמן, זאת אומרת שאין אצלו הבדל בלפני הבריאה לאחרי הבריאה, אם אין אצלו מקום, אין אצלו הבדל בין פה לשם, אז אני לא יכול להגיד, אני עכשיו אומר ששם יקרה ככה, אין מקום בכלל. העניין של הלפני הבריאה ואחרי הבריאה, אני עוד לא קולטת את מה שאתה אומר. אז אנחנו תכף נדבר על זה בנפרד, אבל אני רגע רוצה לסלט. אם העולם הוא נברא, אז יש הבדל בין... אם העולם הוא לא קדמון, אז יש הבדל בין לפני הבריאה ואחרי. גם אם הוא קדמון, לא, אבל לא ניכנס לזה עכשיו, רגע, אני רוצה להתרכז בנושא החלום. כשקראתי גם הרגשתי. רגע, תעצור, הרגשת, תעצור. הרגשתי שאני מאוד רואה, שאם אני אגיע לזה, אני אגיע לאנשהו, זה כאילו סוג של תחושת... שחרור. תחושה מדהימה, לא יודע, בא לי להיות בה, אבל אני לא יודע אם זה הגיוני. אני בעדך לגמרי, כן, עכשיו רגע, בוא נתקדם. עכשיו, אני אומר דבר פרקטי, ביום יום בחוויה, הוא אומר, אני לא חווה שאני מפעיל את השמש. לא חווה. עכשיו אני אומר יותר מזה, גם אם היית חווה שאתה מפעיל את השמש, אתה עדיין לא בחווה של אלוהים. כי אז השאלה זה מי מפעיל אותך. אתם זוכרים בסרט ההוא, בסרט ההוא של העיר אפלה. אז מה בסוף הוא אומר? הוא אומר, אתה לימדת אותי שיש לי כוחות, ושאני יכול להיות כמו אלוהים אם אני רק אתרכז. אבל מי מחליט אם רק תתרכז? תבין? לא, כאילו, אתה אומר, אם אני אתרכז, אני אשלוט במציאות. ומי יחליט לכם אם תתרכז או לא? ומי יחליט מה תרצה לעשות כשתתרכז? זאת אומרת, גם אם עכשיו אתה מוזיז את השמש ימין או שמאלה, אבל מי יחליט לך שתרצה להוזיז את השמש ימין או שמאלה? זה מה שאני רוצה להגיד. ככה שלא עשינו, מה שאני בא להגיד, שזה לא עשינו בזה כלום. גם אם אתה אומר, אני עכשיו, גם אם בחווה שלך, אתה עכשיו חווה שאתה מוזיז את השמש, ומי גורם לך להחליט להוזיז את השמש? מי גורם לך ליצור שמש? מי גורם לך? אז אני אומר, לא, אז השאלה היא זה מי גורם לאלוהים. עכשיו, מה שאני מנסה להסביר, שלפני הכל... אני הגעתי פה למשהו, אני חייב לסתכל, זה כבר שקשור. זה כאילו, המציאות זה אחד, נכון? ואני כאילו עיניים. אני כאילו העיניים של המציאות. עכשיו, אם אני מתרחד, נכנס פנימה, זאת אומרת, אין לי שום שליטה, כאילו, אני המציאות בכלל.
כאילו אני זה... אל תגיד אני שליטה, כי יש... לא, לא, שליטה. אין על מי לשלוט. זאת אומרת, אם אני זה הכל, כאילו המציאות חובה אותי. ואז אני כאילו צריך להגיע למקום האחרון, האחרון, האחרון שבתוכי. הראשון. הראשון, שאני כלום, אין... שהוא רק מסתכל, זאת אומרת... לא, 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 זה הרבה לפני, זה עוד לפני המסתכל. לא, לא. זה עוד לפני שיש שניים. בסוף, בסוף יש את האין, אין, אין, לא דרך להגדיר אותו, אין אפילו הגדרה, אבל שהוא מסתכל על כל האחדות של המציאות, בלי כאילו בחירה, בלי כאילו הזדהות, בלי כאילו זה טוב, בלי כאילו זה רע, הוא מסתכל על הכל, כאילו... אל תגדיר את זה אפילו כמסתכל. כי אי אפשר להגדיר, כי זה לפני, אתה לא מה שתגדיר, אתה לא עושה... הכוונה שלי, שבסופו של דבר... היא מובילה לכלום, היא מובילה לכלום, תכף נראה. כאילו, אם אמרתי, זאת אומרת שכאילו אני זה לא כאילו החיצוני, נכון? כאילו אני לא אגיע לראש לדרך חיצוני. וזה לא תלוי בהרגשות שלי, בחוויות שלי, אם טוב לי או רע לי או משהו כזה. כאילו, עכשיו אני כאילו, הרגשות. אוקיי. כאילו, אני לא רוצה כאילו לא להרגיש טוב, לא רוצה להרגיש רע, ומה שיש הכל בסדר. אז אני נכנס עוד טיפה לעמוד. ואז אני מסתכל על המחשבות שלי, התפורות של המחשבות שלי. זה אני. ואם הכל אני נכנס עוד טיפה, אני לא מעדיף לא את זה ולא את זה ולא את הצורה הזאת ולא את הצורה הזאת ואני הולך עוד אחורה ואז שם עוד לא הגעתי, אבל שם אני חושב, אני מניח שיש איזשהו כלום. שם אל תניח. עכשיו בוא נתקדם. שנייה, אני רגע רוצה לסגור את הסיפור. כשאני בן אדם אומר, אם אני אלוהים, למה אני עכשיו לא יכול להגיד לכיסא תרחף באוויר? נכון? עכשיו... הוא אומר, אתה אומר לי שאני אלוהים, אבל אני לא זוכר שאני לא אמרתי לכיסא לרחף באוויר, לא זוכר שאמרתי לו להיות פה. לא זוכר שאמרתי לעץ לצמוח. מה? לא, הוא כאילו... לא, אז אני רוצה, אתה כן אמור, אתה כן אמור להתעסק. אני אמור להתעסק כאילו... מה אמרת? אמרת לא אמור, אני כן אמור. עכשיו בוא תלמד איך זה עובד. אז התשובה היא כזאת, רגע, רגע, לא, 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 לא. אז התשובה היא כזאת, התשובה היא כזאת. אז התשובה היא כזאת, אתה אלוהים, ואתה כאלוהים מהווה את הכל, את כל המציאות כולה, ואתה מהווה את הכיסא, ומהווה גם את מי שאתה בסוף, ואתה גורם לכך שמי שאתה בסוף לא יחווה שהוא מוזיז את הכיסא. כי אם הוא יחווה שהוא מוזיז את הכיסא, והיא תחווה שהוא מוזיז אותו, והכיסא יחווה שהוא מוזיז אותך, וכולם יחוו לא יהיה פה שום דינמיקה, אף לא יהיה כוחות. אה? רגיוני, אין מסכם. כן, לכן אתה כאלוהים, החלטת שעכשיו יהיה שם כיסא, ושזה יהיה פה, ושזה יהיה פה, ושהוא לא ישלוט בכיסא, ושהכיסא לא ישלוט בו. אבל כמו שאמרת... הוא ישלוט בצורה חלקית. רגע, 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 שנייה, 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 שנייה. ואם אתה מבין את זה, אתה חווה את זה. אם אתה אומר, וואלה, זה באמת ככה, אם אתה משוכנע שזה נכון, אז הפעם הבאה שאתה רואה את הכיסא נזרק עליך, אז אתה אומר, רגע, זה אני עכשיו מעיף אותו עליי, וגם אני עכשיו מוזיז את עצמי הצידה. תבין? אבל אם אתה משוכנע בזה, ואם אתה לא משוכנע בזה, אז אתה לא חווה את זה. אז למה אתה בורח ממנו? אמרתי, מה אמרתי? אני מעיף את הכיסא עליי, ואני גם מבריח את אליעד בצידה. אני מביא את האש, ואני גורם לאליעד לברוח. אני עושה אש,